השכלה ליאיר לפיד, זה הטיפ שלך. לא, בכלל. לא צריך לדעת הכי הרבה על כל דבר, אבל צריך לדעת הרבה על הרבה דברים. זה תנאי הכרחי. טוב, בכל זאת דיברת על המחאות, אנחנו רוצים רק מילה על המחאות, מילה על המחאות. דיברת על המחאות וגם על הדברים נגד רעייתך, כי אנחנו ראינו את המיצגים והדברים מאוד קשים. אני אומר לך דבר כזה, מעולם לא קיבלו רבים כל כך סיקור, מעטים כל כך סיקור רחב כל כך. ועל איזה דברים איומים, איזה דברים איומים שאותם הם מסתירים, הדברים האלה הם המיצגים המיניים. איפה כל ארגוני אנשים? איפה זכויות האדם, אבירי ההוגנות? אני מנסה לדמיין מה היה קורה אם היו אומרים את זה על אחת מבנות הזוג של מנהיגי השמאל, או האנשים, הדמויות שהשמאל מעריך ומעריץ. הרי הייתה כמה שאגה של מחאות. את שמעת משהו? שמעת ממישהו משהו? אומרים, לא, אלה אנשים נורמטיביים, אנשים הולכים עם מנופחים, אני כבר לא רוצה לפרט. כמה מהיוצאים שלי אמרו, תביא את הסרטון שיראו, תביא תמונה גדולה. אמרתי, עד כאן, הביזוי הוא כל כך גדול, חציית הקווים האדומים היא כל כך חריפה, שמדהים אותי, שלא שמעתי גם בדיון הזה, אחרי שהעליתי את הדברים, אף אחד לא קם, אני יכול להגיד אפילו בקהל של מצייצים כאלה כמו שיש כאן, אף אחד אפילו לא צייץ. תודה. ראש הממשלה נתניהו, תודה.